רגע, אני רוצה לדבר על מישהו שמאוד רצה להיות פה היום ולא יכל. דניאל קרמון. יונתן פולק, יונתן פולק. יש שם מאחורה, יש תיבות גלויות ומכתבים, אתם יכולים לשלוח לו ולכתוב לו על כל מה שהוא מפסיד. זה משהו לא, היה בא, הוא היה בא, הוא כן היה בא. טוב, הנה החתול ענת, החתול ענת, תבואו להפגנה ביום שישי בניהלים. החתול מועל, אושך זרח מועל, מועל בענת, מועל עם היי. יאללה אפי, זה בשבילך.